99% מהאנשים בגיל שלנו לא יודעים את זה, וחבל, כי זה מה שיכול לגרום לעולם להקשיב לנו. תקשיב אחי, מיתוג אישי זה לא רק למפורסמים, לאנשים שנראים הכי טוב, הכי חתיכים, הכי דוגמנים בעולם, לא. זה לכל בן אדם שיש זהות, וזה לכולם. אם אתה חריף אחי, אם אתה חד, אם אתה מצחיק, אם יש לך קריזמה, אם יש לך תחום שאתה טוב בו, זה אתה, זה האישיות שלך, ואת זה אתה יכול להביא למצלמה. את זה אנשים יראו, את מי שאתה, את המאפיין המיוחד שבך. תחשוב על זה ככה אחי, אתה הולך למסעדת שף. כל שף יש את המנה המיוחדת שלו, שהוא הכי טוב בה. אחד זה מנת דגל שלו זה סטייק, והשני זה סושי, והשלישי זה לא יודע, המבורגר. לכל אחד יש טעם מיוחד, לכל אחד יש את המנה שלו. ככה זה גם אתה. אתה יכול לפתוח את המצלמה אחי, ולהראות את האישיות שלך, ואז אנשים יזהו אותך לפי זה שעושה סרטוני מוטיבציה הכי טובים שיש. ההוא שעושה סרטונים מצחיקים, אבל שיש להם מוסר השכל. במילים פשוטות, תבחר את מה שמגדיר אותך, את האישיות שלך, ותתחיל לבנות את הדרך לפי הדבר הזה. כי זה מה שישים אותך על המפה לפני שכל העולם מתעורר. רק בואו לא יודעת אותו.